You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Oh. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know. Oh, oh, oh. You
dale mamacita con su tacata, dale mamacita, tacata, dale mamacita con su tacata, dale mamacita, tacata, dale mamacita con su tacata, dale mamacita, tacata. Mira como dice mi tacata, que empieza la fiesta, tacata, la gente bailando el tacata, todo el mundo gritando, tacata, sube el volumen de tacata, mueve tu culito, tacata, también el pechito, tacata, romano esa pieza, tacata. I'm not afraid to die.
Come on.
אז ככה, עמיתי מולי כרגע, היא מאוד מוטרדת, לחוצה, ואנחנו הכנתנו בערך, אני ורעות, 36 דפים. עמית שמע את זה, היא נלחצה מאוד, אז אין לי את מה שכתבתי. אנחנו נקצר מאוד, ואחסוך בהתרגשויות, כי הדבר הכי גרוע והיחידי שעמית רוצה עכשיו מאיתנו, שאימא שלה תתחיל לדמוע. אז אני אעשה את זה במינימום מילים וכמה שפחות פדיחות לעמית מאיתנו. אז אספר את זה ממש בקצרה. עמיתי שלנו היא ילדתי הבכורה, ילדתנו, וכך גם למזלנו. כשעמית נולדה, אני וגלית עדיין לא בדיוק הבנו מה המשמעות של תינוקת, וגם לא לימדו אותנו, לא בבית וגם לא בהמשך הדרך, וגם לא בהמשך החיים. ומה שקרה ביום השני ללידתה של עמית, היה לנו גם ניסיון כושל בהחלפת חולצה לעמית. פשוט מאוד, היד לא בדיוק הצליחה לעבור בשרוול. ומה עושים? אז אני ואימא שלה גלית רצנו לאחות בחדר יולדות וביקשנו עזרה. עמית כבר הסתכלה עלינו עוד ביום השני להיוולדה וחשבה לעצמה שכנראה עם הורים כאלה כדאי לקחת את העניינים לידיים שלה ולהסתדר לבד. עמיתוש יום יום במשך 12 שנה מאז ממלא אותנו בגאווה בכך שאנחנו ההורים שלה. היא ממלא אותנו בשמחה, באושר, ומה שנאחל לכולנו שגם ב-120 שנה הבאות זה ימשיך להיות כך ונזכה להיות גאים בך, להיות שמחים בכל ההישגים שלך, שאת מגיעה עליהם רק בזכות ובזכות מי שאת. עמיתי, אנחנו אוהבים אותך, גאים ומודים יום יום שאת ביתנו, אחות למופת, לרועי ולרעות. אוהבים אותך בלי סוף, המשפחה שלך. עמיתוס, 7 שנים שאנחנו מכירות ואנו כמעט כל יום נפגשות. אני זוכרת את המשחק שתמיד היינו משחקות ואת ציורי הבית שתמיד היינו מכינות. את העבודות שכל הזמן היינו עושות ואת ציורי הספורט שתמיד היינו בזוגות. ואחרי 7 שנים של כל המשחקים והשטויות, היום הגעת לגיל המצוות. אני מאחלת לך שנים ארוכות וטובות, שמחות והצלחה בלימודים וכמובן עם הבנים. שיהיה לך המון עושר, עושר, כושר, בריאות, הצלחה, שמחה ואהבה. תמיד את זמינה, תמיד נעימה, נמצאת בשבילי בטוב וברע. מספרות כל דבר אחת לשנייה ומוצאות פתרונות לכל בעיה. למרות הריבים והשלמות שכל הזמן היינו עושות, את חברה ממש טובה ובחיים אותך לא הייתי מחליפה. אוהבת שירה. חבר'ה, קצת שקט, קצת שקט בבקשה. גלית, גלית ורן, תעמדו רגע פה, תודה. שקט. שקט. עמית היקרה, יקירה שלנו, אני מתרגש בשבילך בחיי. ביום חשוב זה
מאחלים לך בריאות לפני הכל, אושר והצלחה בחיים. את ילדה מקסימה, מיוחדת, ניחן בתכונות אופי ויופי פנימי וחיצוני מדהימות, להן זוכין אנשים בודדים ועל כך את יכולה להתגאות. את מקור גאווה לכל המשפחה, אנו אוהבים אותך מאוד ונשמש לך כקיר רחב, תומך ואוהב בכל אש שתרצי ולהישען עליו תחפצי. כולנו גאים בך בלי גבולות ובטוחים שיום אחד תגיעי לגדולות. תשמרי על כל מעלותייך הרבות שדף אחד קטן לא יכול להכיל אותם. תלכי תמיד לפי אמונתך, גם אם לפעמים שונה מדעתם של אנשים אחרים. למרות שזה היום שלך, תסלחי לנו רגע שאנו מפנים את אור הזרקורים, אבל אי אפשר לשכוח את הורייך, גלית ורן, מחיאות כפיים! איפה ראות? אוקיי. שמגדלים אותך למופת, וכמובן את אחייך, ראות ורואי, שגדלים לצידך ובצילך. מחיאות כפיים לראות. מזל טוב, בריאות והצלחה, שנמשיך להיות ביחד משפחה מאוהבת. ביתך וביתנו וליבנו ייבח תמיד. סבא שאול, סבתא שוש, מירלה רם, דניאל, נועה ועידו. מזל טוב. לאמיתוש, אמיתי, קודם כל מזל טוב בהגיח למצוות. אני מאחלת לך אושר ואושר, בריאות והצלחה בכל מעשה ידייך ושאיפותייך. מאחלת לך שתמיד תזכי לטוב ביותר ותשאפי הכי גבוה שאפשר. מאחלת לך שכל חלומותייך יתגשמו ותגדלי להיות אישה מבינה, משכילה ושיודעת הרבה. אז קודם כל אני רוצה לומר לך שאני מאוד מתרגשת היום. אנחנו חברות כבר 12 שנים. הכל עברתי איתך. צחוק, בדיחות, דיבורים, בכי, פשוט הכל. אני בחיים לא אשכח אותך. בשבילי את תמיד אמיתי שלי, אחת ויחידה. את ילדה מדהימה ואני שמחה שיש לי זכות להיות חברה שלך. אני רוצה לומר לך תודה על הכל. תודה שאת מקשיבה לי, תודה שאת מבינה אותי. פשוט תודה. תודה על הצחוק, תודה על הבדיחות. תודה על השיחות הכי מעניינות שיש, פשוט תודה. אז אמיתי שלי, חברה שלי, מזל טוב. מאחלת לך עוד דבר קטן, שתישארי מי שאת ומה שאת תמיד, ושאף אחד לא ימחק לך את החיוך מהפנים. אני רוצה שתדעי שתמיד יש לך אותי בכל מצב. אז עכשיו לכי ליהנות והרבה מזל טוב, אוהב את אחי בעולם, יובל. לאמיתוש. טוב, אז אנחנו מקוות שאת מוכנה לחפירה. אוקיי, בוצס, מאיפה להתחיל? אני זוכרת איך שהכרנו בגן והיינו כאלה קטנטונות וחמודות וחברות טובות, ואז בכיתה א' לא רצינו לדבר, אבל אחרי יום חזרנו לצחוק עם כולם על כולם, מהכל ועל הכל. ואז גדלנו והיינו חברות ממש טובות שכל יום נפגשות, מרחלות על בנים, בנות ומה שביניהם, רואות את השכנים מהמרפסת ויורדות להם עד הקרקפת. רגע. אז בוצס, אני לא יכולה לקרוא לך יותר קטנטונת, אה? עצוב. וואי, בוצ, השנה הזאת עברה לי מהר מדי, עם כל הבת מצוות וכל החיבוקים וכל הדברים האלה. ביום המים שעשינו יום מקדונלדס, קודם כל אצלי ואז אצלך, כל הימים האלה ששפכנו את הלב אחת אל השנייה, כל השנים האלה שתמיד תמכנו, צחקנו ורבנו. ילדה, את כבר גדולה. החברה הקטנה שלי הפכה לגדולה. את גדלת כל כך מהר, כמו הסבתות שאומרות ובוכות. טוב, אז אני מאחלת לך המון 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 בריאות, אושר, אושר, כושר, יושר, הצלחה, בעיקר אהבה. שתמצאי כבר את החבר המושלם, נקווה שיש כזה. טוב, לא חפרנו מספיק. תקשיבי שאת ילדה מדהימה, תמשיכי להיות תמיד תמיד כמו שאת, כי באמת את ילדה מושלמת שתמיד כיף לראות. את תמיד גורמת לי לצחוק ולחייך כשאני בוכה. יש לי כל כך הרבה דוגמאות לכמה שאת חברה טובה, אבל נבחר אחת קטנה וחמודה שאני לא אשכח. איך שעזרת לי להפסיק לבכות, להפסיק להיפגע, שהצחקת אותי ככה כמו חברה אמיתית, ואמרת לי מי באמת חשוב לי. וואי, את באמת ילדה מדהימה, ואת לא מבינה כמה אני אוהבת אותך. תמשיכי ככה לגרום לכולם להעלות את החיוך הבוקר, צהריים, ערב,
אולי אנשים לא מבינים, אבל את ילדה מדהימה. מי שלא חושב ככה, מפסיד. בוטות שלי, פעם אחרונה אני קוראת לך קטנטונת. מקווה שתמשיכי להיות לובטיק וליברית ודירקשנית כמונו. ושתמיד נמשיך להיות חברות ממש טובות כמו שאנחנו עכשיו. חפרנו מספיק, יופי, ביוש. המון המון מזל טוב עד 120 ויותר. עמית, באמת לא יכולנו לבקש חברה יותר טובה ממך, את פשוט ילדה מדהימה. שתזכי להמון אושר, אושר, כושר, יושר, בריאות, הצלחה והמון המון אהבה. בהצלחה עם הבנים, למרות שיש לך כבר המון הצלחה. תמשיכי להיות כזאת חברה מושלמת, מהממת, עוזרת לכולם, מצחיקה, מתחשבת, טובת לב, סלחנית, בעלת שמחת חיים, אמיצה כמו שאת, ורק שתדעי שהבת מצווה שלך מושלמת כמוך. אמיתוש, אנחנו מאחלות לך שוב את כל האושר שרק יש בעולם. שתזכי לרגשים בחיים ולעליות וירידות, כי בלי זה זה לא שווה כלום. בהצלחה כל דרך שתבחרי ללכת בה, ותודה שהיית תמיד לצידנו. אוהבות אותך הכי בעולם, שחר ומור. שיקה מספר, תבואו.
Thank you.
רוצה לראות עוד זוגות ברחבה. That you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, shy, ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Sometimes it hurts instead.